אהלן, היום אני רוצה להדגים לכם איך משתמשים בגרף אדיטור ולמה הוא נועד. אז בואו נתחיל בזה שאני אצייר ריבוע פשוט בקומפוזיציה של 1920 על 1080. כמו שאתם רואים, האנקר פוינט הוא לא נמצא באמצע של הקוביה, אלא הוא נמצא באמצע של הקומפוזיציה. אז אני אזיז את האנקר פוינט פשוט לאמצע של האובייקט כדי שנבין את המספרים. ועכשיו אני אעשה אנימציה פשוטה. אני רוצה שהקוביה תזוז מצד שמאל לצד ימין, וזהו, אנימציה מאוד פשוטה, וכמו שאתם רואים אין בה שום דבר מיוחד. עכשיו אנחנו ניכנס לתוך הגרף אדיטור, נלחץ, נבחר את הקיפרימס ונלחץ על הגרף אדיטור. מה שהוא מראה לנו, הוא מראה לנו עכשיו את ה-value graph. איך אנחנו מגיעים לזה? כפתור ימיני, אתם רואים, יש לנו פה Edit Value Graph ו-Edit Speed Graph. כשאתם לוחצים על הגרף אדיטור, נפתח לכם אחד מהשתיים, או ה-Value או ה-Speed. ה-Speed הוא מראה לכם את המהירות של האובייקט, וה-Value הוא מראה לכם את הערכים. אז אנחנו נתחיל בערכים בינתיים. קו הירוק הוא מראה לנו את הציר ה-Y. כמו שאתם רואים, הקו הוא אנכי, כי האובייקט שלנו הוא לא עולה לא למעלה ולא למטה, אלא הוא נוסע בקו ישר. הוא נשאר באותו ציר ה-Y. אבל ציר ה-X עולה מלמעלה למטה, כי הקוביה נוסעת מצד שמאל מצד ימין. היא מתחילה ב-300 פיקסלים ונגמרת ב-1460. שה-1460 זה הנקודה הזאת, וה-300 זה הנקודה הזאת. והוא עושה את הטיול הזה מכאן לכאן, תוך שנייה אחת. אוקיי, אז עכשיו אחד השימושים ב-value graph זה כמובן ה-bounds. כמו שאתם רואים לפעמים באנימציה, האובייקט הוא לא נעצר מיידי, אלא הוא כמו קפיץ. קצת נוסע קדימה, קצת אחורה, קצת קדימה, קצת אחורה, וכך הלאה עד שהוא נעצר. אז איך אנחנו מבצעים את זה בכל אופן? אז נגיד למשל, אנחנו רוצים שכאן האובייקט ייעצר, אבל אנחנו רוצים שגם במשך שנייה אחת הוא יעשה את ה-bounds הזה. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח את הנקודה הזאת, נזיז אותה עוד שנייה אחת קדימה, ונייצר עוד key frame במקום הישן שלו, בשנייה הראשונה, ונעלה את הנקודה לנקודה הישנה. לפעמים ייווצר לכם כמו שפיצים כאלו, שאפשר לתקן את זה בעזרת סימון שתי ה-key frames, כפתור ימיני, key frame interpolation, או מה שזה לא יהיה, ופה אתם פשוט בוחרים linear, linear, ואוקיי. ועכשיו יש לכם עוד פעם קו ישר. זה אומר שהריבוע שלכם הוא נוסע במשך שנייה, עוצר, וזהו, עוצר במשך שנייה. אבל במשך השנייה הזאת שכביכול עוצר, אנחנו נעשה לו עכשיו הנפשה של bounce, של האפקט הזה של הקפיץ. נעשה פה key frame, עוד key frame ועוד key frame. ומה שאנחנו נעשה עכשיו זה אנחנו פשוט נעשה לו overshot. אנחנו ניקח את ה-key frame הראשון, נעשה קצת זומים, ונעלה קצת את ה-value, קצת יותר מהערך שאנחנו רוצים. את ה-key frame השני אנחנו נעשה קצת נמוך יותר מהערך שאנחנו רוצים, וכך הלאה. כמו שאתם רואים, עכשיו יש לנו כמו כזה, כמו בורסה של key frames שהם עולים, יורדים, עולים, יורדים, עולים, ומגיעים לנקודה שאנחנו רוצים. אבל אם, כמו שאתם רואים, הם שפיצים מדי, הנסיעות חדות מדי. אם אתם רוצים לעשות לזה קצת יותר אנימציה יותר נעימה לעין, תסמנו את שני, את כולם, ותלחצו פה על easy is. וכמו שאתם רואים, זה עכשיו הפך להיות לגל נעים כזה. עכשיו בואו נראה את האנימציה הכי נראה. כמו שאתם רואים, עכשיו הוא לא עוצר במיידי, אלא הוא רוטט קצת, הוא רועד כמו קפיץ כזה. אם אתם רוצים שהאנימציה הזאת תהיה קצת יותר ארוכה והקפיציות הזאת תהיה קצת יותר נעימה, פשוט תבחרו את ה-key frames ותגדילו את המרווח. בואו נראה. ועכשיו אם אתם רוצים, אתם עדיין יכולים להמשיך לשחק, להעלות פה קצת את ה-key frame, פה קצת להוריד אותו. ונראה לי עכשיו זה יהיה באמת מושלם. מושלם. אז זה שימוש ראשון ב-value graph, ועכשיו נעבור לגרף השני שזה ה-speed graph. אני אצייר אובייקט, ואני אעשה לו אנימציה פשוטה גם מצד שמאל לצד ימין במשך שנייה וחצי.
מה שאתם רואים הוא נוסע, אני בוחר את שתי הקיפריימס, לוחץ על הגרף אדיטור, והוא פתח לי speed graph. יכול להיות שלכם זה יפתח את ה-value graph, תלחצו כפתור ימיני ותעברו ל-speed graph. ב-speed graph זה המקום שלכם לשחק עם המהירות של האובייקט. כמו שאתם רואים, הוא כותב לי שהאובייקט נוסע במהלך כל האנימציה במהירות של 788 פיקסל לשנייה, מדהים. וזה הקיפריים הראשון שלי, וזה הקיפריים השני שלי, ולקיפריים האלו כמובן יש ידיעות, כמו באילוסטרטור, מאוד מגניב. ולדוגמה אני רוצה שהאובייקט שלי יתחיל לנסוע, וכשהוא מגיע לסוף האנימציה שהוא יתחיל להאט בצורה הדרגתית ונעימה, אז כל מה שאני צריך לעשות, לקחת את הקיפריים השני הזה, להוריד אותו למטה, האפטר כבר יצייר את הכימור אוטומטי, כך כדי שהאובייקט יספיק לעשות את הנסיעה הזאת מצד שמאל לצד ימין, תוך שנייה וחצי כמו שקבעתי, לא? אני מוריד למטה, ואז כמו שאתם רואים, האובייקט מתחיל למצוא במהירות של 806, מעלה ל-870, ומתחיל להוריד מהירות. אבל ירידת מהירות היא מאוד דרסטית, אני רוצה שתהיה קצת יותר חלקה, אני לוקח את הידית וגורר אותה לכיוון שמאל, והגרף, כמו שאתם רואים עוד פעם, עולה למעלה אוטומטית, כי הוא באמת צריך להספיק את הנסיעה הזו, האובייקט מתחיל את הנסיעה שלו ב-806, ומזנק ל-1313 פיקסלים, ואז בהדרגתיות מתחיל להוריד מהירות. בואו נראה. לא כזה בולט, אז בואו נעשה את הירידת מהירות יותר דרסטית. אז כמו שאתם רואים, הגרף עכשיו ממש קיצוני, בואו נראה איך זה מתבטא באנימציה. כמו שאתם רואים, הוא מתחיל לנסוע מאוד מהר, ואז הוא מתחיל לזרוק להוריד מהירות. בואו נעשה את זה הפוך. נחזיר את הידית אחורה. ונגיד לו, אתה יודע מה, תתחיל מאוד לאט ותסיים מאוד מהר. ניקח את הקיפריים הראשון, נוריד אותו למטה. ניקח את הידית של הקיפריים, נזיז אותה ימינה. ובוא נראה. מצוין. כמו שאתם ראיתם, האובייקט מתחיל לנסוע מאוד לאט, מגביר מהירות, ואז מגיע לקצה. אתם כמובן יכולים לקחת את הקיפריים של הסיום ולהעלות אותה למעלה ולהגיד לו, אתה יודע מה, תסיים את המהירות שלך, תסיים את האנימציה באותה מהירות המקסימלית שאתה מגיע אליה. אז בואו נראה, אני מעלה את הקיפריים ואז אני יכול להוריד את הידית קצת, ויש לנו גרף עדין ויפה כזה בצורה של עקב. מתחיל את הנסיעה באפס, מגביר את המהירות, מגביר, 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 מגיע ל-3,000 ועוצר. בוא נראה איך זה נראה. מדהים. אז זה העקרונות הבסיסיים של הגרפים. כמובן מפה ולהיות תותחים בגרפים יש הרבה עבודה והרבה דרך לעבור, אבל זה דרך בסיסית ומאוד כיפית לשחק עם האנימציות שלכם ולהוסיף קצת טאצ'ים מגניבים ותוספות אולי שלא הכרתם. מקווה שנהנתם והבנתם, ואם יש לכם שאלות אתם תמיד מוזמנים לשאול ולהתראות.